טוב, אז שלום לכם, כאן אלעד אדר ו... הדס כהן מטראפיקס. יפה אלן. מאוד. אנחנו פה במסע של סקסס פורמולה באלפים. המדהים הזה. והדס הצטרפה אלינו, והדס חשוב לי מאוד לדעת מה התובנות שאת קיבלת מהטיול, מה התובנות העסקיות, מה הערכים העסקיים שקיבלת כאן מהמסע הנפלא הזה שאנחנו עושים. וואו, יש המון. אז קודם כל, אחד הדברים שלמדתי שמאוד חשוב להיות עם אנשים שהם מצליחים. וואו. אני לומדת ממש מכל אחד את הגוון שלו, את הצבע שלו. בחרנו פה אנשים אחד-אחד בפינצטה. ממש, ממש. אנשי עסקים מדהימים, שכל אחד מביא את הייחוד שלו, וזה מדהים ללמוד מכל אחד. כמובן שהנופים פה מדהימים, הקצב, האקשן, המהירות, וזה הדברים שאני אוהבת בעסקים, שאנחנו גם יודעים להביא מהירות לעסק, כי מהירות בעצם יוצרת את העוצמה. למדנו פה גם איך להאיץ, אבל גם איך לבלום מהר. וגם איך לבלום. ושלמעשה אנחנו מתקדמים בקצב שבו אנחנו בולמים או מאיצים, ולא בקצב שבו אנחנו לא עושים כלום, כי אז אנחנו למעשה הולכים אחורה. נכון מאוד, וגם להסתכל בצורה פנורמית. למדתי. יפה מאוד, להסתכל תמיד מסביב. ימין, השמאל, מי מאחורי. גם על המתחרים שבאים מאחוריכם, ואתה כביכול מוביל גם הם, אנחנו צריכים להיזהר. לגמרי. אז פשוט זה טיול חובה. זה טיפול, טיפול חובה לבעלי עסקים. בוא נסכם את זה גם. בדיוק. וזה מדהים איך הטבע יצר לנו כאלה נופים מדהימים, וגם האדם עם היכולות שלו להיצר זה גם חלק מהטבע, כן. הנדסה כזאת של מכונות שהן מדהימות. אנחנו נסענו על מהירות, מותר להגיד? אפשר? 280 קמ"ש. הופה! כן, אבל אתה מרגיש בטוח, כי לגמרי. הראש הגרמני הוא מאוד מאוד... דאג לנו לכבישים טובים, כמובן, הכל לפי החוק, אבל אנחנו פה באמת לוקחים את האנשים לקצה, כי אנשים לא מודעים תמיד ליכולות שלהם. הדמיין שאתה נגיע כל כך מהר או במהירות כאלה בסיבובים, ותשפרי ככה את היכולות שלך? ממש לא. ורציתי להגיד משהו... הדס כבר רוצה להחליף אותו שהיא חוזרת לארץ. ברור, יש לי כבר, כן. זהו, הזמינה. אני באתי לנסיעת מבחן. יפה. כן, הבמבה כבר לא מספיק. אז וגם כל החוויה הזאת של האקסטרים, היא פשוט מעצימה את הרגשות לרמות שאתה לא מכיר. ברמות המהירות, האדרנלין הגבוה, לעצור פתאום, לפחד. וזה חלק מהתמודדויות שבעל עסק צריך לדעת לעבור את החוויות האלה. בדיוק. ולא רק לשבת במשרד עם חלונות מוגפים ומה שנקרא לחכות לטלפון מהבנק, אנחנו פה בשביל להעצים. ואחד הדברים מדהימים, אמרתי להדס, הדס אומרת לי, תשמע, העסק שלי בנסיקה, היא הכפילה את המחזור שלה בחודש האחרון ביחד עם סקסס. והיא אומרת לי, ילד, מה אני אעזוב עכשיו את הארץ? אמרתי, תאמיני לי, תבוא איתנו, ההכנסות שלך יגדלו. היא אומרת, איך זה יכול להיות? וזה ממש קרה. ביום הראשון שהגעתי לטיול, תראה מה זה התכוונות, כמה היא חזקה, אני מקבלת פתאום 5 לקוחות שרוצים לסגור. בטלפון שרוצים לסגור. בטלפון, באותו יום. אז גם חיסיתי את הטיול, הכפלתי אותו. ביום, ביום הראשון. זה היה פשוט מדהים, היא באה, חיבקה אותי, ואומרת לי, תשמע, ילד, אני לא יודעת להסביר את זה, איך ידעת שזה יקרה, אבל זה פשוט ככה. אז חברים, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לשחרר את הראש. נכון, ואז אתה אומר לעצמך, למה אני חושב ככה? בוא נחשוב בענק. תחשבו בגדול, חברים. תגדילו את היכולת שלכם. זה רק אתם קובעים כמה אתם עושים בסוף החודש ולאן אתם מגיעים. לגמרי. אוהבים אתכם. ביי, להתראות, ביי ביי.